כן, הבא בתור, בבקשה. שלום. כן, אדוני, איך אפשר לעזור? באתי להחליף את השם משפחה שלי, תעודת זהות. אין בעיה, בוא נמלא לך רק כמה פרטים. שם משפחה נוכחי, מזרחי, נכון? וואי, איך ידעת? בוא נתקדם, בסדר? כמוך יש לי כמה ביום. שם משפחה חדש, חן, אה? מכירים איפשהו? חן, חן, מר חן. בבקשה, מזרחי הבא, בבקשה. כן, רעיון בארץ עם רז יוסף, שהוא ראש בית הספר לקולנוע באוניברסיטת תל אביב, שמונה את המספר האנשי הסגל באוניברסיטאות, משהו 900 אשכנזים לעומת נגד 4 מזרחים, משהו כזה. ומדבר גם על היעדר ייצוג מזרחי בחוגים לקולנוע ובקולנוע הישראלי, ומדבר בעיקר על ייצוג, מה שמטריד אותי קצת, זה שהוא מדבר על ייצוג באומנות, שאני מודה שאני קצת חשה אי נוחות מזה. למה? כי אני חושבת שאומנות היא עניין אישי והיא לא עניין של ייצוג. זאת אומרת, אבל בוא נגיד, אם יש רוב אשכנזי בחוג לקולנוע, אז בהחלט יכול להיות שלמזרחים, גלית, יש תכונה שהיא יותר טובה, והן לא פשוט מבזבזים 30,000 שקל בשביל תואר, והשכלה שאין מה לעשות איתה אחר כך. השאלה אם הוא דיבר רק על אומנות או בכלל, הוא מדבר על כדור. הוא דיבר בכלל וגם על חברים, 900 לעומת 4. גם על ייצוג בקולנוע, הוא חוקר את הייצוג המזרחי בקולנוע. אני נגד שיהיה ענף מחקר. היום אנחנו יושבים ומדברים על 900 מול 4 בעולם האקדמיה. שבוע שעבר ישבנו ודיברנו על 2 במהלך 2 עשורים בעולם המשפט. בואו, ישראל היא מדינה אולטרה סופר גזענית. איפה שיש מוקדי כוח... ישראל אולטרה סופר גזענית? כן, איפה שיש מוקדי כוח, עירית לינור, איפה שיש מוקדי כוח, המזרחים פשוט אינם... החוג לקולנוע... אני רואה את זה כמשהו, כמחמאה למזרחים, שהם לא הולכים ללמוד את השטויות האלה. הולכים ללמוד מקצועות רציניים. אבל הוא מדבר גם על כלל האקדמיה, הוא לא מדבר רק... אבל הוא לא עשה פעילות גלית. אקדמיה, תראי. אני אגיד לך מה, מניסיוני אישי. אקדמיה, בוא נגיד ככה, יש מדעי החברה, זה לא אקדמיה. היה לי מרצה אחת לפילוסופיה שקראו לו דוקטור בוזגלו, וזה היה הבדיחה של גילמן. בוזגלו בפילוסופיה, מה הוא עושה שם? זה נשמע מוזר. זה נשמע לא טוב באוזן. אני רוצה להציע הסבר אחר, בסדר? תראו, השבטים שמרכיבים את הימניות זה לא רק מזרחי, זה מזרחי, רוסי, נגיד מתנחל וחרדי. בואו ניקח את כל תתי הייצוג האלה, ולאו דווקא נדבר על גזענות. אני גם למדתי בגילמן. אם תספרי כמה מרצים, חרדים, מתנחלים, רוסים לצורך העניין, או מזרחים יש, אין. למה זה? בעיניי הסיפור יותר מגזענות, כי היום אתה לא סוגר את האקדמיה, הוא תמונת מראה לקליקה הסגורה, ששולטת פה בכל כך הרבה מוסדות, שהימין לא הסכים להיכנס אליהם וליצור מוסדות חדשים. האחריות היא גם של הימין. יש הבדל מתמטי קטן. המזרחים הם לא מיעוט. החרדים הם מיעוט, הכיפות הסרוגות... הימנים הם מיעוט? המזרחים הם לא מיעוט. יש חרדים, חרדים וכיפות סרוגות זה יותר מיליון אנשים. זה שאין ייצוג מזרחים. עדיין תספרי באחוזים, מרצים כיפות סרוגות וחרדים, כלום. יותם רוצה להגיד משהו. לא, אני חושב שהוא צודק, אני חושב אבל גם שזה אשמת הימין באיזשהו אופן, אנחנו לא הפנמנו כל כך עוד מימי הטובים לתקשורת, אוקיי? אז לא הפנמנו הרבה דברים שמתחילים להפנים בשנים האחרונות, זה עניין דורי. מה לעשות? אין מה לעשות. פעם, לפני 30 שנה לא הלכו, וזה משהו שהלך והצטבר. אני מאמין שבעוד 30 שנה שתבדקי את זה, הייצוג יהיה אחר, כי החומות נפרצות. וגם את יודעת מה, חוג לקולנוע, באופן אישי, אני מעדיף שישארו... פויר, שערו לעשות קולנוע, אוקיי? תנו לנו לעשות דברים רציניים. אני דווקא פה, אני מסכים עם זימרי, אז הדברים הולכים ומשתנים. אז אולי בחוג לקולנוע הזה, אבל אם תלכי בכל החברות, בכל הזה, בכל המקומות הבאמת חשובים, תראי, מזרחים לא פחות מאשכנזים. אני חושב שיש כאלה חופשית. אולי עוד לא, בבקשה. בתקשורת פחות.